תודה שחזרתם שוב לערוץ של אירה צ'אן, ואני ישראלית שחיה ביפן, ואני זאת שהבאתי את יפן לישראל. נכון. כבר שנים אני עושה את זה, ואמרתי בוא נעשה את זה עוד הפעם. הפעם, מסעדות רשת של המבורגר ביפן. כאילו המקדונלד של היפנים. יש מוס בורגרס ויש לוטריה. נראה שעשיתי כבר כמה סרטונים על מוס בורגרס, אז לכו לפלייליסט של הבורגרים, המבורגרים, ותראו שם את כל הסרטונים. הפעם אני אראה לכם את לוטריה, נראה שאני מראה לכם את זה פעם ראשונה, כן. איפה הייתי כל הזמן הזה? את לוטריה אפשר למצוא בכל מקום ביפן, פשוט תחפשו בגוגל אם בא לכם המבורגר פתאום שונה. אני אישית ממליצה לכם לנסות את המקומות שאנחנו המלצנו לכם, והכי ממליצים במיוחד את ה... היה איזה מקום אחד שממש אהבנו המבורגר בנגויה, ליד המגדל נגויה, אקרבה, נראה לי ככה קוראים למסעדה, אחד ההמבורגרים הכי טעימים, וזה לא היה מסעדת רשת. לא, לא, לא. אבל זה כן, זה אומר שזה זול. מסעדות זולות ביפן, יאללה. ככה זה נראה, הפעם יש משקאות חדשות לקיץ. כן, כל עונה זה קצת משתנה, כמו כל דבר ביפן. מעניין. מה זה? לא יודעת. אבל זה נראה מעניין. כדאי לכם לנסות ביפן את המשקאות. משקה סודה בטעם מלון, כן, עם גלידה. זה התפריט. ואפשר לשים תוספות, זה המחירים של התוספות, זה המחירים של הכל, רק שתדעו ותוכלו להשוות האם זה יותר זול ממקדונלדס בארץ או בורגר קינג או בורגראנץ. אז בואו ניכנס ונזמין. איזה חמדים, אתו. נסטו. תודה רבה, ככה זה נראה, בוא נלך. בוא נמצא מקום לשבת, שאפשר לשים מצלמה. מה אין פה? נראה סבבה. מצאתי פינה יותר עם תאורה. זה המגע שלי, בוא נראה לכם איך זה נראה. זה ההמבורגר שלי. הצ'יפס והרוטב סויה וחמאה בפנים. הזמנתי שייק, והזמנתי גם את זה, שזה יותר בריא מקולה, וזה יותר לא בריא. אוקיי. אם לא שמעתם ברקע, שמעתם שקשוקים, אז זה. אז בואו נראה לכם חוויה לשקשי צ'יפסים. זה הכמות, בואו ניתן צ'יפס אחד. לא רע, בלי כלום. אני אוהבת בלי מלח. אני יודעת כמה כתבו לי בתגובות, אז תמשיכו להגיב, שהם מבקשים עוד מלח ממקדונלדס בשביל הצ'יפסים שלהם, אני כאילו... טיפה לא בריא, טיפה, טיפה. מי ישמע אם אני אוכלת היום, אבל זה לא משהו שאני אוכלת כל הזמן. או, זה ריח של אבקת חמאה. אתם רואים את האבקה? שם את זה בתוך השקית. גם חוויה כזה, אתם מבינים? אתם מכינים את הכמות שאתם רוצים. סוגרים את זה יפה. כל זה עלה לי פחות מ-1,500 ין, אז תלחצו על הפעמון, תלחצו על הכפתור הרשמה, תגיבו המון, זה באמת עוזר, ואם אתם לא רשומים לערוץ, תירשמו לערוץ ותגיבו שאתם חדשים. מתי אכלתם המבורגר פעם אחרונה? זה אני רוצה לדעת. אז רציתי לקחת אתכם על אוכל לא בריא ביפן, מסעדת רשת, וכאילו תוכלו להשוות איך זה בארץ ופה. וואו, עטפתי את זה טוב. עכשיו אתם בתוך השקית של הצ'יפס, אה? נראה טוב, לא? תראו את זה. צ'יפסי, בוא אליי. אבקת חמאה זה הדבר. אתה מושלם. מי צריך קטשופ? מי צריך קטשופ? איך אתם אוהבים לאכול את הצ'יפס שלכם? פעם מישהו סיפר לי בתגובות. אז תגיבו כמה שיותר, כי אנחנו כן קוראים את התגובות שלכם וגם עונים לכם. כיף ליצור איתכם קשר, ממש כיף. בואו לאינסטגרם, אירה צ'אן 18.
אז מישהו הגיב לי, או מישהו, שהם אוכלים צ'יפס במקדונלדס, הם לוקחים את הצ'יפס ועל הגלידה. ככה, הם הולכים על הגלידה או אוכלים. שילוב, מלוח מתוק כזה. מעניין. בואו נפתח את התה שלנו. יכולתי גם להזמין תה בקוס, רציתי ככה משום מה. תה שחור. את האמת, למה בארץ לא שמים תה שחור? זה טיפה יותר בריא מקולה. קצת סופגת קלה שומן. אני חושבת שזה יהיה הרגל טוב אם תתחילו לשתות תה בלי סוכר, תה יפני כמו תה שחור או תה ירוק. אם אתם צעירים, ילדים, אז אני לא ממליצה כי יש בזה קופאין. אבל מה שאני כן ממליצה לכולם לשתות, לכל הגילאים, זה מוגיצ'ה. הדבר הבא שאני אשתה, שזה לא משהו בריא, שזה, היא אמרה שזה משקיע יוגורט, ולמטה בתחתית, אתם רואים? למטה בתחתית זה אשכולית, ולא יכולתי להגיד לא. בארץ היה פעם יוגורט, הייתי עובדת בסופר, לא בסופר, כאילו, אני הייתי זאתי שנותנת טעימות לאיזה משהו חדש שיצא בסופר, אז כאילו, דיילת כזאתי, דיילת בסופר. זה מה שעבדתי כשהייתי צעירה, לא יודעת, 18, 20, משהו כזה. ויצא יוגורט חדש, ממש טעים, למעלה היה כל זה יוגורט ובתחתית טעם של אשכולית. ואני מתתי על זה, זה הדבר הכי טעים בעולם. אחרי כמה זמן זה נעלם, עצוב, אבל חבל. אבל הייתי חייבת לקחת את זה. סיפור קצר על דברים שאני מתגעגעת ביפן. אז המוכרת החמודה, ממש הייתה חמודה, היא לא הייתה יפנית. מקבלים פה את כולם לעבוד אם אתם יודעים יפנית. מה, איך אני מערבבת את זה? לא הבנתי. אני לא מכונת שייק. זה אפילו לא כפית קש, מכירים את זה? זה פשוט קש שמתכמת. כאילו ככה. וואי, זה טעים. הייתי בשוק. זה מרגיש כמו... זה מרגיש כמו שייק. זה לא מרגיש כמו יוגורט. אוקיי, שמתי למכסה חזרה. קיבלתי גוש של אשכולית, אני מתה על אשכולית, אני אוהב דברים בטעם אשכולית, יש לי אפילו בושם בריח אשכולית לקיץ, כי מזכיר לי קיץ אשכולית. טעים, טעים. זה בינתיים משקיעה, אולי, אני בשוק, בדרך כלל לוטריה זה כאילו המבורגר זול, הטעים. נגיד מוס בורגר, אנחנו לא שונאים, אבל היינו מעדיפים ללכת למקום אחר. והדובדבן שבקצפת, בא לי עוד צ'יפסי, רגע. הרחתי את הריח הטוב הזה. חייבת עוד צ'יפס. אני אתן לכם טיפ לגבי הערוץ שלי. תמיד תביאו משהו לנשנש, לפחות לשתות. או לפחות אחרי הרוחה. כי אתם תהיו רעים. די, נו. יש לכם קציצה, בצל, חסה ועגבניה וחרדל. לחמניה מאוד סקווישית, מבריקה. ונראה לי ששמו גם מיונז. מוזיקה ג'אז כזאת, אני אוהבת. ביס הראשון שלי. אוקיי, זה נחמד מאוד. עכשיו אני יכולה להשוות. אני צריכה להביא את רון לפה, אבל הוא עובד בסוף, ונוכל להשוות איתו בין הבורגר קינג, מקדונלדס וזה, וגם מוס בורגר, כי זה כאילו שניים אמריקאים ושניים יפנים, ולהחליט איזה מהם המנצח. אני אישית אומרת, בינתיים, זה לא רע בכלל, אבל הבורגר קינג הוא ממש קינג. אבל זה לא רע בכלל, אני בשוק. לארוחת ילדים נותנים להם דמויות של סומיקו גורשי, עכשיו ממש מתים על הדמויות עליהם. אני מאוד אוהבת, זה כאילו קבוצה של כל מיני דמויות חמודות. אם מי שמכיר שיגיד למטה, אם לא, שיכירו סומיקו גורשי, לך תבדקו. זה הטרנד החדש ביפן. פעם היה גוטה תמה, פעם היה עוד כל מיני דמויות, עכשיו זה סומיקו גורשי.
אני ממש נהנית, באמת. עדיין לא הגעתי לחמוצים. אני מתה על חמוצים. אוקיי, חמוצים. הרגע האהוב עליי. טעים. ממש טעים. עכשיו, אם משהו לא בריא בכלל. אבל זה טעים. אני מתה על זה. תראו את השקולית. השילוב של השקולית, שזה טיפה מריר, עם שייק, וזה, ובסוף תה. שאין איזה סוכר, שום דבר. נחמד. טיפ מאוד חשוב. כשאתם אוכלים המבורגר, תבקשו עוד טישו. אין מה לעשות. לא משנה מה תעשו, מה? לא משנה מה תעשו, תמיד תלכלכו מהמבורגר. תודה שצפיתם. תנו בלייק ותראו את הסרטון הקודם.